בואו נראה כיצד נראה גרף המיקום בזמן והמהירות בזמן. אז יש לנו כאן מערכת צירים, ציר ה-X או הציר האופקי הוא ציר השניות או הזמן, 20 שניות, 40 שניות, 60 שניות, והציר האנכי ייתן לנו פעם אחת את ה-X, פעם אחת את ה-V, פעם אחת את ה-A. בואו נראה בעצם למה הכוונה. יש לי כאן סליידרים ואני יכול לשחק איתם. יש לנו את ה-A, תאוצה, מהירות התחלתית ומיקום התחלתי. בואו נראה מה אנחנו מקבלים בכל אחד מהמצבים. אני לוקח את ה-A, נניח נבחר את A להיות שווה 1. אני יכול להראות כאן שגרף התאוצה, אנחנו רואים אותו באדום, הוא על 1. ואם למשל אני אקח את התאוצה ויוריד אותה למינוס 1, אז הגרף יהיה על מינוס 1. עד כאן אין לנו יותר מדי במה להסתבך. בואו נראה מה קורה כשאני לוקח את התאוצה להיות 0, זה המצב הפשוט, ואני משחק עם המהירות. נוסיף את גרף המהירות, ונניח שהתחלתי עם מהירות של 50, מהירות התחלתית 50, אז גרף המהירות יהיה כל הזמן על 50. למה? כי התאוצה שלי היא 0. במילים אחרות, אם אני מסתכל על גרף המהירות, הוא יעבוד על פי הנוסחה הבאה, V0, שזה מה שבחרתי כרגע להיות 50, ועוד התאוצה שהיא 0. ולכן, גם כשאני זז בזמן, אנחנו כמובן רואים את הקו הזה אופקי, ואני יכול לשחק איתו. עכשיו, מה יקרה אם למשל אני אקח מהירות התחלתית של 30, אבל אני אשנה את התאוצה. נניח שאת התאוצה אני אהפוך להיות תאוצה של 0.1. מה יקרה במצב הזה? הגרף יהיה עם שיפוע של 0.1. כשאני אגדיל את התאוצה, אני מגדיל את השיפוע. למשל עכשיו אני מראה מצב של תאוצה שווה 1, אז הגרף האדום הוא על 1, והגרף הכחול מתחיל ב-30, כי זו המהירות ההתחלתית, ועולה בקצב של 1, או השיפוע שלו הוא 1. זה בעצם מה שאנחנו רואים כאן. V0 זה ההתחלה, ועוד השיפוע, שבמקרה שלנו הוא 1, כפול הזמן. אם למשל אני אקח את התאוצה להיות שלילית, אני כמובן אראה שיפוע שלילי. אז עד כאן ראינו מה התאוצה ומה המהירות. עכשיו נסתכל על המצב היותר מורכב של מה המיקום. אוקיי, יש לנו פה את נוסחת המיקום, ובואו נראה איך המיקום שלנו נראה, איך הגרף של המיקום נראה. אז בואו נסתכל על מצב פשוט, נתחיל מ-A שווה 0, אוקיי, בואו ניקח את A שווה 0, יש לנו תאוצה 0, ואז מה אנחנו רואים? הגרף הכחול זה ה-V0, אוקיי, הגרף הכחול זה ה-V0, והוא נשאר קבוע. ואני מזכיר שהוא נשאר קבוע כי אין לי תאוצה. נניח המהירות ההתחלתית שלי היא מינוס 4, אז המהירות פה נשארת מינוס 4 כל הזמן. בואו נראה מה קורה לגרף הירוק. הגרף הירוק זה גרף המיקום. המיקום שלי, אנחנו רואים, הוא מתחיל באיזה מיקום התחלתי, כן, במקרה שלנו 9.3, והולך ויורד. למה? כי השיפוע של גרף המיקום זה המהירות. כלומר, אם המהירות שלי היא מינוס 4, אז השיפוע של גרף המיקום הוא מינוס 4. אם למשל אני אקח את המהירות שלי להיות חיובית, נניח 1.5, אז השיפוע הוא 1.5. נקודת ההתחלה של גרף המיקום זה ה-x0 שלי. אני יכול, שימו לב, להעלות ולהוריד את ה-x0, ומה שאני עושה, אני פשוט מעלה ומוריד את גרף המיקום, או במילים אחרות רק משנה את נקודת החיתוך שלו עם הציר האנכי. למה נקודת החיתוך? כי נקודת החיתוך עם הציר האנכי זה כש-t שווה 0. אז שוב, יש לנו את נוסחת המיקום לפי הזמן, וזה הגרף בירוק של נוסחת המיקום לפי הזמן. עד כאן לא מסובך. עכשיו בואו נראה מה קורה אם אני לוקח את התאוצה ומשנה אותה. נניח בואו נראה מה קורה אם יש לי תאוצה של מינוס 0.02. מה קרה למהירות? המהירות שלי מתחילה באיזשהו גודל והולכת ויורדת. יש לנו פה שיפוע של מינוס 0.02. אבל מה שיותר מעניין זה לראות מה קורה לגרף המיקום. גרף המיקום שלי יש לו רדיוס עקמומיות, או קוראים לזה עקמומיות, של מינוס 0.02. שימו לב שהמינוס אומר שהפרבולה בוכה. אז ככה נראה גרף המיקום. בכחול אנחנו רואים את גרף המהירות, ואנחנו יכולים לראות שהמיקום שלי, השיפוע של המיקום, זה המהירות. עכשיו בואו נראה איך הגרף הזה מלמד אותנו על מה קורה כשאני משנה את הזמן. אז כדי להבין מה קורה כשאני משנה את הזמן, שמתי פה ציר זמן, ובואו נראה מה קורה כשאני מזיז אותו. אוקיי? אנחנו רואים את השניות עוברות, נניח נעצור כאן על שנייה בערך 70,
ואז בעצם מה קרה לנו? יש פה את הציר האופקי, שזה ציר השניות, וכשאני מזיז את הזמן, אז בעצם הציר האופקי הולך וזז, אוקיי? ואני יכול לראות בכל נקודה, למשל אחרי, נניח אחרי 20 שניות, המיקום שלי יהיה באזור ה-35, המהירות שלי תהיה פה איפשהו באזור ה-1, והתאוצה אנחנו לא רואים, אבל התאוצה היא קבועה, התאוצה היא בגודל של מינוס 0.02. עכשיו בואו נראה מה זה אומר. אם נניח אני מסתכל על איזשהו כדור, ואני רוצה לראות איך הוא משתנה בזמן. אני מריץ את הזמן, אני רואה את הכדור עולה, מגיע לאיזשהו שיא גובה, וחוזר ויורד. תכף נראה את זה עוד הפעם. אני עוצר לרגע, בואו נסתכל מה קרה כאן. גרף המיקום, נניח שאני בשנייה 39, גרף המיקום שלי מראה לי שאני בערך ב-50, ולכן הכדור שלי יהיה בערך ב-50. ככל שאני מתקדם בזמן, גרף המיקום הולך ועולה, ולכן המיקום של הכדור הולך ועולה. עד שאני מגיע פה לאיזשהו שיא גובה, ולכן הכדור בשיא גובה, וכשאני ממשיך, הכדור ילך וירד. אנחנו יכולים לראות למשל שבהתחלה הכדור מתחיל בגובה של, אנחנו רואים פה 7.6, ואז הוא הולך ועולה ועולה ועולה, מגיע לשיא גובה בערך בשנייה, נגיד 74 בערך, והוא חוזר ויורד, ונניח שהוא פוגע ברצפה איפשהו פה, באזור השנייה 155 או משהו בסגנון. אז זה בעצם הקשר בין הפרבולה לבין גרף המהירות לבין גרף התאוצה. עכשיו אם למשל הייתי מגדיל את המהירות, בואו נראה רגע מה יקרה אם אני מגדיל את המהירות. שימו לב לשיפוע פה, השיפוע ההתחלתי, השיפוע של V0. אם אני מגדיל את המהירות, אתם יכולים לראות שאני משנה פה את השיפוע של התחלת הפרבולה. נניח שאני מתחיל עם מהירות 0, זה אומר שהשיפוע כאן יהיה 0 והפרבולה רק תלך ותרד. אם למשל אני אתחיל עם מהירות של 1, או 1.5, אז השיפוע פה בהתחלה יהיה חיובי, יהיה לי שיפוע של 1.5, ולכן זה אומר שהגוף עולה ואז יורד. מה הקשר בין גרף המיקום לגרף המהירות? אני יכול להראות שאם אני מסתכל בכל רגע נתון, נניח בשנייה 33, לא משנה, אז השיפוע, אנחנו רואים פה את השיפוע של גרף המיקום זה המהירות. כלומר, אם המהירות שלי כאן, כרגע אני רואה שהיא בערך 1, זה אומר שהשיפוע כאן הוא בערך 1. ואם אני מגיע פה נניח לשיא גובה, אוקיי, כאן אנחנו בשיא גובה, השיפוע הוא 0, וזה גם המקום שהגרף הכחול חותך את הציר האופקי. כלומר, הגרף הכחול מגיע למצב שהוא מאזור חיובי, כלומר יש לנו מהירות של טיפוס, לאזור שלילי, כלומר המהירות שלי היא ירידה. וזה אנחנו רואים כאן עד השנייה הזאת, הגרף של המיקום הולך ועולה, ומהשנייה הזאת הגרף של המיקום הולך ויורד, או במילים אחרות, אם אני מסתכל על השיפוע, אז השיפוע הוא חיובי עד שאני מגיע למקסימום, ומהמקסימום והלאה השיפוע הופך להיות שלילי. אז שוב, הקשר בין מיקום, בין גרף המיקום, גרף המהירות וגרף התאוצה הוא כזה. השיפוע של גרף המיקום נותן לי את גרף המהירות, והשיפוע של גרף המהירות נותן לי את גרף התאוצה. אני יכול לראות למשל שהשיפוע של גרף המהירות, השיפוע הכחול, נשאר קבוע, או איזשהו גודל שלילי וקבוע, ופה לא כך רואים את זה, אבל הגרף של התאוצה הוא גם קבוע. הגרף של התאוצה הוא פשוט מאוזן בגודל של מינוס 0.02, כי זה השיפוע שבחרנו כאן לציר הכחול, לגרף הכחול, לגרף של המהירות. זהו, אז כאן ראינו מספר דברים שאנחנו צריכים להכיר לגבי גרף מיקום, מהירות ותאוצה, ואיך אנחנו מציבים את תנאי ההתחלה, את המיקום ההתחלתי, את המהירות ההתחלתית ואת התאוצה לתוך הפונקציות האלה.